זוהי אחת המסכתות של התלמוד הבבלי שנדפסו בבית הדפוס של דניאל בומברג בוונציה בשנת 1528. בומברג שהיה מדפיס נוצרי היה הראשון שהדפיס מהדורה מלאה של כל קרחי התלמוד הבבלי. החשיבות של המהדורה של בומברג היא מאוד מאוד נרחבת. ראשית כל הוא הפך את התלמוד הבבלי לנגיש לציבור הלומדים שלפני כן היו צריכים לחפש כתבי יד חלקיים של התלמוד. אבל יותר מזה, במהדורה זו התקבעה צורת הדף של התלמוד כפי שאנחנו מכירים אותה עד היום. הטקסט של הגמרא במרכז הדף, פירוש התוספת בשוליים החיצוניים של הדף ופירוש רש"י בשוליים הפנימיים.